עכשיו אתה הולך ברחוב, ואת מי אתה פוגש שם? מישהו דתי. מה הדתי הזה מנסה לעשות? להחזיר אותך בתשובה. למה? כי הוא רוצה כרטיסי כניסה לגן עדן. והוא מפחד שיזרקו אותו לגיהנום, כולו, או שיש סיפור. בקיצור, הדתי מדבר איתך. ואז אומר לך, אדוני, תגיד לי, אפשר לדבר איתך? אתה אומר לו, כן. אז הוא אומר לך, אתה בא עם ראש פתוח? אתה אומר לו, כן. הוא אומר לך, אתה רואה את השעון הזה? אתה רואה את השעון הזה? יש לך שעון ליד, נכון? מי עצר אותו? אתה אומר לו, מישהו, שהשען יצר את השעון. ואז הוא אומר לך, אוקיי, ואת העולם מי יצר? אתה אומר לו, לא יודע. אומר לך, נכון הגיוני לומר שמישהו יצר את העולם? תראה, אם מישהו יצר את השעון, מישהו יוצר כל דבר, מישהו גם יצר את ה... לא, הוא לא נכון, זורם איתו סבבה. ואז הוא אומר לך, תגיד לי, שעכשיו יצרן מייצר שעון, אתה יכול לעשות עם השעון מה שבא לך או שיש הוראות איך להשתמש בשעון? אתה עכשיו קונה שעון. יש הוראות שימוש, תעודת אחריות כתוב, תקשיב, אל תזרוק למים, אל תתן לו מכה בפטיש, אל תחשוף אותו לטמפרטורה, אל תעשה, נכון? נכון, אומר לך, אז למה נראה לך שהעולם הזה שהוא מורכב פי 100 מיליון מהשעון, מה נראה לך שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה? זה הגיוני? בטוח שמישהו יצר אותו, ויש הוראות, איפה הוראות? אדוני, איפה הוראות? אנחנו צריכים פה הוראות. זה לא כל אחד עושה מה שהוא רוצה. אם לא תלך לפי הוראות, המוצר יתקלקל. מה זה אומר? שבסוף, אחרי שתמות, תשלם את הדוח. נכון? יפה. אז מה אומרים על טענה כזאת? עכשיו, על טענה כזאת אפשר להגיד הרבה מאוד דברים. הרבה מאוד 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 דברים. לדוגמה, שהוא אומר לך, תגיד לי, יש שעון, מישהו יצר אותו? אתה אומר לו, כן. אבל מה האמת? בוא נעבור על זה במהירות. אוקיי, אפשרות אחת שלא, אי אפשר להוכיח שכל השעונים מישהו יצר אותם. יכול להיות שיש עולם ששעונים צומחים על העצים, אתה יכול להוכיח שלא? לא יכול להוכיח שלא. דבר שני, בתוך העולם שלנו, אתה אומר לו, אתה רואה את השמיים האלה? מישהו יצר אותם? לא. וואלה, גם את העולם אף אחד לא יצר. זאת אומרת, כמות הדברים בעולם האלה שאתה רואה שמישהו יצר אותם, קיימת כמות זהה של דברים בעולם שלא ראית אף אחד אף פעם יצר אותם. אתה רואה את ההר שם? לא משנה, לא משנה, את ההר. לא, אבל הוא אומר, אתה ראית את היצרן. אתה יודע כמה דברים לא ראיתי את היצרן? יש אין סוף דברים שלא ראיתי את היצרן. הוא אומר, נכון שזה וזה ראית את היצרן? אבל נכון שזה וזה לא ראית את היצרן? עכשיו, מפה לשם, משם לפה, השאלה היותר מעניינת היא זה מה הטענה הכי הגיונית שאתה אמור לענות לאותו דתי שגם הוא יקבל אותה. כי להסביר למה מה שהוא אומר זה לא נכון, יש אלף דרכים. השאלה זה מה הדרך הכי טובה לשכנע אותו שהוא לא צודק. על השעון או על ההוראות? על מה שאתה רוצה. הוא סיפר לך סיפור. או שניים. הוא סיפר לך סיפור. עכשיו אתה צריך לפרק את הסיפור. איך אתה רוצה לפרק, אבל העיקר זה ישמע הגיוני. בקיצור, אני אומר כזה דבר. תסכים איתו שיש בורא לעולם. תגיד לו, אתה רוצה לדעת את האמת? בוא תקשיב את האמת. פעם היו מייצרים שעונים שלא היה אפשר לשחות איתם מתחת למים, נכון? הטכנולוגיה התפתחה ומה עשו? שעונים שאפשר לשחות מתחת למים. פעם עצרו פלאפונים שאי אפשר לתת להם מכה עם פטיש. מה עצרו היום? טלפונים שאפשר לתת מכה עם פטיש. עכשיו, בטלפון שאני קניתי לפני 10 שנים, היה כתוב, אל תשים אותו במים. למה? כי עוד לא הייתה טכנולוגיה לשים אותו במים. בטלפון שאני שם היום, לא כתוב, אל תשים אותו במים. למה? כי הוא מספיק מתקדם שאפשר לשים אותו במים, נכון? זאת אומרת שככל שהיצרן יותר טוב, יש פחות מגבלות על המוצר, נכון? יפה. הסיבה שהיצרן אומר לך איך להשתמש במוצר, זה בגלל שהוא מוגבל כיצרן. אם ככל שהמוצר יותר טוב, כך יש לך פחות הוראות שימוש, תעשה איתו מה שאתה רוצה. אתה אומר לו, תקשיב, אני חושב שאלוהים ברא את העולם. ואני חושב שאלוהים הוא כל יכול, ואני חושב שהוא ברא מוצר מושלם, מוצר שאתה לא יכול להרוס אותו, לא משנה מה תעשה, זה בסדר. עכשיו, הדילמה שאתה מכניס אותו, זה בעצם להגיד, תקשיב, לא אלוהים לא מושלם, לא כל יכול. אתה אומר, תקשיב, אני מאמין שאלוהים ברא את העולם, אני מאמין שאלוהים כל יכול, אני מאמין שהוא מושלם, אני מאמין שכל מה שהוא ברא במציאות הזאת זה מושלם, ושאלוהים ברא מוצר כל כך טוב שלא ניתן להרוס אותו. ואתה אומר לו, תדע לך שהדבר היחיד בעולם שאין לו הוראות יצרן זה העולם שלנו. אתה יודע למה? כי מי שברא אותו זה אלוהים. אם בן אדם היה בורא את העולם, יש לנו הוראות, צריך ללכת לפי הוראות. אבל מה לעשות שמי שברא את העולם זה אלוהים? אלוהים בורא דברים מושלמים, דבר מושלם זה דבר שאי אפשר להרוס אותו. ככל שהמוצר יותר טוב, ככה אתה יכול לעשות מה שבא לך. ככל שיש לך יותר מגבלות, ההוראות של היצרן נובעות מהמגבלה של היצרן. אם היצרן היה בלתי מוגבל, אומר לך, תעשה מה בא לך. אבל בגלל שהמוצר אמור לעשות משהו מסוים, ולא יכול לעשות משהו, אבל דוגמה, נגיד שאתה עכשיו נגיד קונה קומקום חשמלי, הקומקום חשמלי הזה, אפשר להכין אותו חביתה?
לא, הוא יכול לעשות לך כביסה, לא. אבל מה לעשות שאלוהים ברא מוצר שאפשר לעשות איתו מה שאתה רוצה. אם עכשיו אני אלוהים, ואני בורא קומקום חשמלי, אני עושה מוצר כל כך טוב, שאני אומר לך, תקשיב, מה שאתה רוצה תעשה איתו יעבוד לך. אני אלוהים, נכון? אז אני יכול לעשות לך מוצר שהוא יכול לעשות לך גם קומקום חשמלי, גם מכונת כביסה, גם שעון, גם ארון, הכל ביחד באותו מוצר. זאת אומרת, איך זה יכול להיות? עכשיו, למוצר כזה יהיה הוראות יצרן או לא? לא יהיה הוראות יצרן. מה תהיה הוראות היצרן היחידה? תעשה מה בא לך, נכון? עכשיו, מה מאפשר ליצרן להביא כזה מוצר שהוא כל יכול? אם אני כל יכול, אני עושה מוצר, the best, אין מוצר יותר טוב, שאומר, תקשיב, לא משנה מה אתה רוצה, תעשה, זה יעבוד לך. זה הכל. אמרו לו, ולכן אני נותן קרדיט לאלוהים, אלוהים שלי זה לא אלוהים שלך, אני יודע שאלוהים שלך יש לו בעיה לעשות לי טוב רק בתנאי ש, אלוהים שלי יכול לעשות לי טוב בכל מקרה, ואני סומך עליו שכל מה שאני עושה זה בסדר, ובזה זה נגמר. אני אצטרך לספר לך סיפור אחר. הבנו את העניין?